אוקיי, שלום לכל התלמידים. היום נעשה סרטון חזרה על הכרטיס מבחן שחילקנו לכם בפיזיקה. בסרטון הזה אנחנו גם נפתור את הכרטיס מבחן וגם נחזור על השיעורים שלמדנו עד עכשיו. אוקיי, אז כולם שיוציאו את דפי כרטיס מבחן שלהם או שיצפו בסרטון. השאלות הן אותן שאלות מהכרטיס מבחן שקיבלתם פלוס כמה שאלות בסוף. אז נתחיל. השאלה הראשונה, כתבו 5 סוגי אנרגיה. אז בואו נראה איזה סוגי אנרגיה אנחנו מכירים. אז נראה, יש לנו סוגי אנרגיה, איזה אנחנו מכירים. לדוגמה, אנרגיית חום, אנרגיית תנועה, אנרגיה חשמלית, אנרגיית אור, אנרגיה קימית, אנרגיה אלסטית של מתיחה, אנרגיה גרעינית ואנרגיית חום. אז אנחנו צריכים לכתוב רק 5 סוגי אנרגיה, אבל אני ציינתי כאן יותר בשביל שיהיה לנו יותר קל לזכור את סוגי האנרגיה. אז בואו נראה. אז יש לנו אנרגיית חום, אנרגיית תנועה, אנרגיה חשמלית וכן הלאה. בואו נעבור לשאלה הבאה. שאלה מספר 2. תארו את המרות האנרגיה המתרחשות בתהליכים הבאים. ילד מטפס על סולם. אז בואו נראה. יש לנו ילד שמטפס על סולם. אז בשביל לטפס הוא צריך להשתמש בשרירים שלו. השרירים זה אנרגיה כימית. כדי לטפס על הסולם הוא משתמש באנרגיית תנועה. הוא מטפס, הוא מניע את האיברים שלו. אנרגיית תנועה. כשהוא יגיע לראש הסולם הוא יהיה בגובה ותהיה לו אנרגיית גובה. אז בואו נראה את המרות האנרגיה שמתרחשות. איך נכתוב את זה? אנרגיה כימית, חץ שמסמן המרת אנרגיה, אנרגיית תנועה, חץ שמסמן שוב המרת אנרגיה, ואנרגיית גובה. אפשר לכתוב גם במקום החצים פסיק, אבל כתיבת חצים היא יותר מדויקת ויותר נכונה. אוקיי, ב' מאוורר בפעולה. אז בואו נראה מאוורר. כדי שהמאוורר יסתובב, דהיינו יהיה בפעולה, הוא צריך להיות מחובר לשקע החשמלי. אז יש לנו בשקע החשמלי אנרגיה חשמלית שגורמת למנוע במאוורר להסתובב. אז יש לנו המרת אנרגיה מאנרגיה חשמלית לאנרגיה תנועה. ולכן נכתוב אנרגיה חשמלית, חץ המסמן את המרת האנרגיה לאנרגיה תנועה. ג' בוא נראה. חיממו מים במבחנה סגורה בפקק בעזרת גזייה והפקק עף למעלה. אז בואו נראה מה יש לנו. יש לנו את הגזייה ויש לנו את המבחנה שסגורה בפקק. בינתיים המים מתחממים. כאשר המים מתחממים נוצר לחץ במבחנה. בעקבות הלחץ הפקק עף. אז מה יש לנו? איזה המרות אנרגיה יש לנו כאן? בואו נראה. דבר ראשון, יש לנו את הגז, כימית, יש לנו אנרגיה כימית. לאחר מכן יש לנו בלהבה אנרגיית חום. ולאחר מכן שהפקק עף, יש לנו אנרגיית תנועה. אז איך נכתוב את זה? נכתוב את זה קצת יותר בקטן כי אין לי כאן הרבה מקום. אז אנרגיה כימית, חץ לאנרגיית תנועה, החץ מסמל את המרת האנרגיה, לאנרגיית חום ואנרגיית תנועה. בואו נמשיך. הפקת חשמל בעזרת טורבינת רוח. טורבינת רוח, יש, אם אני לא טועה, בנגב טורבינות כאלה, שבעזרת הרוח, ברגע שהן מסתובבות, יש ביניהם, במקום מנוע יש טורבינה. ואז שהרוח מסובבת את הכנפיים, הטורבינה יוצרת לנו חשמל, והחשמל הזה הולך לבתים, להעיר את כל מה שהוא צריך, לספק חשמל לכל המבנים שהוא מחובר אליו. אוקיי, אז בואו נראה. יש לנו את הסיבוב של הטורבינה, שזה אנרגיית תנועה. ולאחר מכן הוא ממיר את האנרגיית תנועה הזאת לאנרגיה חשמלית. אז נכתוב את זה מאנרגיית תנועה, חץ, שם מסמן את המרת האנרגיה לאנרגיה חשמלית. בואו נתקדם לשאלה 3. שאלה 3. תנו דוגמאות לכל אחת מהמרות האנרגיה. איפה יש לנו לדוגמה באלף אנרגיית תנועה שמומרת לאנרגיית גובה. גם כאן תשימו לב שיש חץ, אנרגיית תנועה המומרת לאנרגיית גובה. אז אני חשבתי על מטוס.
במטוס, לפני שהוא ממריא, הוא נוסע על המסלול, הוא בתנועה, ואז הוא עולה לאוויר והוא יהיה באנרגיית גובה. אז נכתוב מטוס. פשוט. לאחר מכן בבית, אנרגיה כימית לאנרגיית חום. אז כמו שאמרנו, אנרגיה כימית וחום, יש לנו את הגזייה מקודם, אז גם כאן אפשר לכתוב גזייה, שזה מאנרגיה כימית לאנרגיית חום. אבל גם מנגל שיש בו פחמי עץ או מדורה, וגם אנרגיה כימית לאנרגיית חום, זה גם יהיה בסדר לכתוב, אבל בגלל שהבאנו את הדוגמה גזייה, נכתוב גזייה. אנרגיה חשמלית לאנרגיית קול, אז אני הבאתי בתור דוגמה את הרדיו. הרדיו מחובר לשקע חשמלי, וברגע שהוא מחובר לשקע חשמלי ופועל, הוא מפיק לנו מוזיקה. אז יש לנו אנרגיה חשמלית שמומרת לאנרגיית קול. אפשר לכתוב רדיו, רמקול, או רדיו בפעולה, וכן הלאה. בואו נתקדם לשאלה 4. בשאלה 4 יש לנו את שריפת הפחם בתחנת כוח המפיקה חשמל. אז הבאתי כאן בקצרה מה קורה בתחנת הכוח. אז יש לנו אנרגיית חום שמחממת מים. אוקיי? ברגע שהיא מחממת את המים נוצר לנו עדים, והלחץ של העדים מסובב לנו את הטורבינה. ברגע שהיא מסובבת את הטורבינה מסתובב הגנרטור שיוצר לנו את החשמל. פה אנחנו רואים ששוב המים מתקררים, יש כאן בדרך כלל זרימת מים קרים מנהר או מים, המים מתקררים ושוב התהליך הזה חוזר. אז בואו נראה, יש לנו אנרגיית חום שמסובבת טורבינה, אנרגיית תנועה שמפיקה לנו אנרגיה חשמלית שהולכת לבתים. אפשר לראות כאן איך באנימציה הנחמדה הזאת הבית נדלק והמנורות נדלקות. אז בואו השלימו. שריפת הפחם בתחנת כוח המפיקה חשמל. בפחם האנרגיה אגורה כאנרגיה כימית. כשהפחם נשרף הוא מומר לאנרגיית חום. נכון? כשהפחם נשרף הוא מומר לאנרגיית חום. כאשר הקיטור, ראינו, הקיטור, אדי המים בלחץ גבוה, פוגע בטורבינה, אז מה הוא עושה? הוא מסובב את הטורבינה. אז חלק מאנרגיית החום מומר לאנרגיית תנועה של סיבוב הטורבינה. הטורבינה מסובבת את הגנרטור והוא מפיק אנרגיה חשמלית. ושוב, באנרגיה החשמלית אנו משתמשים להפעלת מכשירים שונים. גם אם אנחנו לא יודעים בדיוק איזה אנרגיה, אנחנו נמשיך לקרוא. לדוגמה, באנרגיה אנו משתמשים להפעלת מכשירים שונים. באיזה אנרגיה אנחנו משתמשים בדרך כלל להפעלת מכשירים שונים, אז אנחנו נבין גם לפי ההיגיון שזה אנרגיה חשמלית. אוקיי? אז מאוד חשוב גם לקרוא את השאלה ולא לרוץ קדימה. אוקיי, בואו נעבור לשאלה 5. כתבו שתי מקורות אנרגיה. אוקיי, מקור אנרגיה זהו חומר שאנחנו צורכים ממנו אנרגיה. זה לא אנרגיה, זה חומר שאנחנו צורכים ממנו אנרגיה. ואני אתן לכאן דוגמאות. לדוגמה יש לנו פחם. פחם הוא הצורה בו האנרגיה כאנרגיה כימית. ברגע שאנחנו נדליק אותו, נשרוף אותו, אנחנו נקבל ממנו אנרגיית חום. אבל הפחם עצמו הוא מקור אנרגטי. אוקיי? יש לנו גם נפט, אותו דבר. הנפט, הצורה בו האנרגיה כאנרגיה כימית. ברגע שנשתמש בו, נדליק אותו, אז אנחנו נפיק ממנו אנרגיית חום. ונוכל עם המרות אנרגיה לקבל עוד אנרגיות, אבל זה המקור אנרגיה. יש לנו כל מיני סוגים של מקורות אנרגיה. יש לנו לדוגמה גז, שגם אותו דבר, כימית, חום, ואנחנו משתמשים בו בדרך כלל לתנועה או לבישול, אבל בדרך כלל אנחנו מפיקים ממנו, הוא עצור כאנרגיה כימית שמומרת לאנרגיית חום בדרך כלל. יש לנו מקורות אנרגיה נוספים כמו השמש, שאנחנו יכולים להשתמש
באנרגיית האור שלה או באנרגיית הקרינה שלה כדי להמיר אותה לאנרגיה חשמלית על ידי תאים פוטו-וולטאיים, תאים סולאריים, כמו שיש לנו במחשבון מלמעלה, מחשבים ישנים שפועלים על ידי אנרגיית אור, אז וגם הדוד שמש, בדוד שמש יש לנו גם המורות אנרגיה על ידי השמש, שהשמש שאנחנו משתמשים בו כמקור אנרגיית חום, שיכול לחמם לנו את המים בבית. שוב, איזה עוד מקורות אנרגיה? יש לנו את הרוח. ראינו שגם הרוח היא מקור אנרגיה. היא יכולה לסובב טורבינות רוח, ואנחנו יכולים להמיר אותה לאנרגיה חשמלית, על ידי שאנחנו משתמשים באנרגיית תנועה. אז רוח יוצרת לנו אנרגיית תנועה, ובאנרגיית תנועה הזאת אנחנו יכולים להמיר אותה לאנרגיה חשמלית. אז כאן כתבו שתי מקורות אנרגיה, אנחנו הבאנו כאן 5 מקורות אנרגיה. אפשר לכתוב פחם, גז טבעי, שמש, רוח, נפט, או כל מקור אנרגיה אחר, גם מקור אנרגיה גרעיני, אבל לא הבאתי אותו, הבאתי כאן 5 דוגמאות. מי שרוצה להרחיב בנושא פשוט לכתוב מקורות אנרגיה בגוגל, יש שם המון מידע. בואו נתקדם לשאלה 6. מהו חוק שימור האנרגיה? אז בואו נקרא. חוק שימור האנרגיה קובע שאנרגיה לא נוצרת ולא נעלמת. היא מומרת מסוג אנרגיה אחד לסוג אנרגיה אחר. מה שלמדנו, שאנרגיה לעולם לא נעלמת ולא מתבזבזת לצורך העניין, אלא היא מומרת. אנרגיית תנועה, אנרגיית חום, או אנרגיה אלסטית, מה שלמדנו. היא עוברת מאנרגיה לאנרגיה. עכשיו, בניסוח אחר, יש לנו שינוי האנרגיה במערכת מבודדת כלשהי, מתבטא רק בשינוי צורת האנרגיה או במיקומה, ואילו כמות האנרגיה קבועה תמיד. מה זה מערכת מבודדת? מערכת מבודדת זה מערכת שלא נכנס ולא יוצאת ממנה, לא נכנסת ולא יוצאת ממנה אנרגיה. היא מבודדת. בגדול, המערכת הזאת היא תיאורטית בלבד. למה? כי בכדור הארץ יוצא לתוך החלל אנרגיית החום שלנו, או כל מיני סוגי אנרגיה, הן נפלטות מכדור הארץ לתוך החלל, אז כדור הארץ הוא לא מערכת סגורה. אבל חוק שימור האנרגיה מדבר על מערכות סגורות, ואנחנו בשביל לחשב בצורה נכונה את חוקי שימור האנרגיה ואת כל המורות האנרגיה שאנחנו עושים, אנחנו מתייחסים לכדור הארץ כאל מערכת מבודדת. זה בעצם מערכת מבודדת, מערכת שלא נכנסת ולא יוצאת ממנה אנרגיה, שכמות האנרגיה נשארת גבוהה. ולכן התשובה תהיה ג', כמות האנרגיה הכוללת במערכת מבודדת היא גבוהה. אוקיי, בואו נמשיך. 8. יחידת עמידה לאנרגיה היא כמובן ג'ול. אנחנו למדנו שהסימן בפיזיקה לאנרגיה זה אות E, והיחידות הן ג'ול שנסמן אותה ב-J קטנה, או שאנחנו יכולים לכתוב גם ג'ול בעברית, אבל אנחנו נעדיף לסמן את זה באות הלטינית, באות הלועזית J. התשובה היא כמובן א'. בואו נראה חלק ב'. יש לנו מסה ומשקל, שאלות שאנחנו צריכים בעצם לפתור בעזרת חישובים ובעזרת הנוסחה. אז יפה, יש לנו ככה, מהו המשפט המתאר בצורה הנכונה ביותר את הקשר בין מסה ומשקל? אז קראנו את התשובות. עכשיו בואו נראה. אנחנו מכירים את הנוסחה שלמדנו. W שווה ל-M כפול G. יפה. עכשיו, G מסמן לנו את כוח הכבידה או תאוצת הכובד, זה אותו דבר. אוקיי? זה מה שמסמן לנו G.
ה-M מסמלת לנו מסה, ו-W מסמל לנו משקל. אז בואו נראה. בואו נבחן את ד', שזה התשובה הנכונה. הקשר בין מסה ובין משקל, אנחנו רואים שיש לנו כאן מסה ומשקל, תלוי בתאוצת הכובד האופיינית בכל גרם שמיים. אז הקשר שיש בין מסה לבין משקל, בעצם הקשר הוא ה-G. G בתאוצת הכובד, בכוח הגבידה האופיינית בכל גרם שמיים. מה זה גרם שמיים? בכל הכוכבים. כל הכוכבים, בכדור הארץ, בכל כוכב אפשרי. אז התשובה תהיה באמת ד'. בואו נתקדם לשאלה 2. אוקיי, גוף שמשקלו 50 ניוטון בכדור הארץ הועבר לכוכב כלשהו מבלי לשנות אותו. מה זה מבלי לשנות אותו? דהיינו, המסה שלו לא השתנתה. כמות החומר שלו נשארה אותו כמות חומר, לא שינו אותו. אז המסה שלו נשארה אותו דבר. משקלו בכוכב שאליו הוא הועבר היה 80 ניוטון. אז אנחנו רואים שהמשקל שלו עלה. מה הסיבה לכך? אז קודם כל, בואו נבין את הנוסחה. יש לנו את הנוסחה עצמה. W, שזה המשקל, M המסה, ו-G מתייחס לכוח המשיכה או תאוצת הכובד. אם ה-G הוא גדל, אז גם המשקל גדל, כי המסה נשארת אותו דבר. וזה אנחנו רואים מה שקרה כאן. המשקל גדל, אז כנראה גם ה-G גדל. ולכן התשובה תהיה ב'. תאוצת הכוכב האופיינית בכוכב גדולה מתאוצת הכוכב האופיינית בכדור הארץ. התשובה תהיה ב'. לא נעבור לשאלה 3. בשאלה 3 אנחנו כבר צריכים להשתמש בנוסחה ולפתור את הנתונים. איך אנחנו ניגשים לשאלה כזאת? דבר ראשון, אנחנו קוראים אותה טוב טוב. מסתו של ארגז בננות הוא 900 גרם. אוקיי? יש כאן טעות עם החזרה כאן ו', אבל הוא 900 גרם. דבר ראשון, מה שאנחנו יודעים, המילה שאנחנו מתייחסים פה היא מסתו, המסה שלו. כמה היא? 900 גרם. אז אנחנו נכתוב M שווה 900 גרם. ואנחנו נמיר את 9,000 גרם. אנחנו נמיר את ה-9,000 גרם לקילוגרם. כמה זה 9,000 גרם? 9 קילוגרם. אז M בעצם, המסה היא 9 קילוגרם. מה עוד נתון לנו פה? בואו נחפש עוד נתון שיש לנו כאן. שואלים אותנו מה משקלו בכדור הארץ. אנחנו יודעים שבכדור הארץ ה-G הוא 9.8. נכון? אז אנחנו גם יכולים לכתוב את זה. בכדור הארץ כמה ה-G הוא 9.8. אז מה אנחנו מחפשים? פה, מה אנחנו מחפשים? את משקלו. איזה עוד זה משקלו? משקלו יהיה W. אז אנחנו מחפשים את ה-W. באיזה נוסחה אנחנו נשתמש? W שווה M כפול G. זה הנוסחה שאנחנו נשתמש בה. ונציב במקומות הנכונים את הנתונים מהשאלה. אז נכתוב 9 כפול 9.8, נכון? 9 קילוגרם, זה המסה, כפול 9.8, שזה כוח המשיכה או כוח הגבידה בכדור הארץ. 9.8, 9 כפול 9.8 שווה 88.2. 88.2 מה? ניוטון. וחשוב מאוד להקפיד על היחידות. היחידות של משקל הם ניוטון. היחידות של מסה יהיה קילוגרם או גרם או טון. ביחידות של כוח הגבידה ניוטון חלקי קילוגרם. חשוב מאוד להקפיד על היחידות האלה, כי מי שלא יקפיד זה יוריד לו הרבה בציון וחבל. אז את התשובה הסופית כמובן שנכתוב W שווה
2. מה? ניוטון. בואו נמשיך לבית. מהו משקלו במאדים? אז לאיזה משקלו אנחנו מתייחסים? המשקל של הארגז בננות. אז המשקל של הארגז בננות הוא כמה? אמרנו שהמסה שלו, אנחנו מתייחסים מהו משקלו של הארגז בננות. אז אנחנו צריכים את המסה של הארגז בננות. אז מה המסה של הארגז בננות? היא 9 קילוגרם. אז נכתוב M שווה 9 קילוגרם. לאחר מכן אנחנו נמשיך. אנחנו צריכים לדעת מה משקלו במאדים. מה ה-W שלו על גבי מאדים. אז יש לנו את ה-G של מאדים. אז נכתוב את ה-G של מאדים. נכתוב ה-G של מאדים 3.7 ניוטון חלקי קילוגרם. יפה. עכשיו אנחנו רוצים למצוא את ה-W. מה משקלו? מה ה-W? מה נעשה? עוד פעם שוב נשתמש באותה נוסחה. W שווה M כפול G ונציב M 9 קילוגרם כפול 3.7 כוח המשיכה במאדים שווה 33.3 מה? ניוטון. למה ניוטון? כי אנחנו מדברים על משקל. והתשובה הסופית תהיה 33.3 ניוטון. בואו נמשיך לשאלה הבאה, שאלה 4. מהי תאוצת הכובד של גוף שמשקלו 60 ניוטון ומסתו 12 קילוגרם? תאוצת כובד זה כוח הכבידה. מהו כוח הכבידה? או כוח המשיכה? או ה-G. מהו ה-G? מהו כוח הכבידה של גוף שמשקלו 60 ניוטון ומסתו 12 קילוגרם? אז בואו נראה, גם מפה אנחנו יכולים כבר לדלות את הנתונים מהשאלה. בואו נראה את מילות המפתח שיש לנו. אוקיי, דבר ראשון יש לנו תאוצת הכובד. מה זה תאוצת הכובד? זה ה-G. אנחנו מחפשים את כוח הכבידה. אז נכתוב G שווה סימן שאלה. זה מה שאנחנו מחפשים. אוקיי? שנדע מה אנחנו מחפשים. לאחר מכן נתקדם שמשקלו 60 ניוטון. משקלו, כשאנחנו מדברים על משקל, אנחנו מדברים על W. אז נכתוב W שווה 60 ניוטון. 60N, וחשוב להקפיד על יחידות עמידה. ומסתו 12 קילוגרם. המסה שלו 12 קילוגרם. נכתוב M שווה ל-12 קילוגרם. מסה שווה 12 קילוגרם. בשביל למצוא את ה-G, אנחנו נציב את הנוסחה בצורה קצת אחרת. G שווה W חלקי M. זה בעצם אותה נוסחה, אבל הפעם אנחנו רוצים למצוא את ה-G. ובשביל למצוא את ה-G, אנחנו נחלק את המשקל במסה. בואו נציב את זה. G שווה 60 חלקי 12. 60 חלקי 12 שווה ל-5. 5 מה? ניוטון חלקי קילוגרם. למה? כי אנחנו מדברים על G, על כוח הכבידה, על תאוצת הכובד. ובתאוצת הכובד, כוח הכבידה, ה-G, היחידות הן N חלקי קילוגרם. ובתשובה הסופית נכתוב G שווה 5 ניוטון חלקי קילוגרם. יפה. אוקיי. מסתו של תפוח היא 0.180 קילוגרם. דני לקח את התפוח לכוכב לכת מסוים וראה כי משקלו שם הוא 1.98 ניוטון. אז אנחנו עכשיו נסתכל על מילות מפתח בשאלה. מסתו של תפוח היא 0.180 קילוגרם. מסתו. זה אנחנו כותבים M, המסה שלו, שווה 0.180 קילוגרם. לאחר מכן, הנתון הבא שנתון לי הוא משקלו. כי אני לא יודע איזה כוכב לכת הוא לקח אותו. אבל נתון לי המשקל. אוקיי? משקלו הוא כמה? הוא 1.98 ניוטון. אז אני כותב W שווה 1.98 ניוטון. מה אני מחפש פה? באיזה כוכב לכת מדובר? איך אני אדע? אם אני אמצא את ה-G של הכוכב. אז בעצם מה שאני מחפש פה זה את ה-G. אז מה החישוב? בשביל החישוב אני אצטרך את הנוסחה G שווה W חלקי M. כמו בשאלה הקודמת. ואני מציב. G שווה 1.98 חלקי 0.180. כמה זה שווה? זה שווה, G שווה 11
ניוטון חלקי קילוגרם. זה בעצם תאוצת הכובד של הכוכב, זה כוח המשיכה של הכוכב, זה ה-G של הכוכב. בתשובה הסופית אנחנו נכתוב שמדובר בנפטון, כי בנפטון יש לנו 11 ניוטון קילוגרם כוח משיכה, תאוצת כובד. אז התשובה באמת תהיה G שווה 11 ניוטון קילוגרם שבנפטון. מה תהיה מסתו של אותו תפוח במאדים? התפוח שדיברנו, מה תהיה המסה שלו במאדים? אז באמת המסה לא משתנה, ודיברנו על זה שהמסה לא משתנה בשום מקום, ולכן המסה שלו גם במאדים תהיה אותו מסה. אז נכתוב, המסה יישאר אותה המסה גם במאדים, או שאפשר לכתוב את זה במספר, m שווה 0.180 מה? קילוגרם. בואו נתקדם לשאלה 6. שאלה נוספת, יש לנו בהמשך כמובן יש לנו את המרות מידות, יש לכם עוד שאלה של המרות מידות, אבל העדפתי להביא כמה שאלות, עוד נראה לי 2 שאלות שאני ראיתי שהן היו קצת קשות לתלמידים. זה מהבוחן האחרון שעשינו, ויש שם עוד שאלה נוספת. אז שימו לב, סלע שמשקלו 9,800 ניוטון על גבי כדור הארץ, מה יהיה משקלו בשבתאי? בואו נשים לב ולקרוא עוד פעם את השאלה הזאת. סלע שמשקלו 9,800 ניוטון על גבי כדור הארץ, נקודה, מה יהיה משקלו בשבתאי? סימן שאלה. שימו לב, יש 2 חלקים לשאלה הזאת. יש את החלק שסלע שמשקלו 9,800 ניוטון על גבי כדור הארץ. מה זה אומר? זה החלק הראשון של השאלה. בואו נבחן רק את החלק הזה. אוקיי? חלק ראשון. סלע שמשקלו 9,800 ניוטון. אז אנחנו רואים שמשקלו, יש לנו מילת מפתח, משקל. ברגע שאנחנו רואים את המילה הזאת, אנחנו יודעים שמדובר ב-W, ב-weight. אז אנחנו נכתוב W שווה 9,800 ניוטון. זה נתון לי בשאלה. על גבי כדור הארץ. או, יש לנו כאן עוד נתון. מה הנתון הזה? הנתון הזה הוא ה-G של כדור הארץ. אנחנו יודעים שה-G של כדור הארץ הוא 9.8, ונכתוב את זה. G שווה 9.8 ניוטון קילוגרם. יפה. מה חסר לנו כאן? חסר לנו כאן המסה של הסלע. המסה של הסלע, ואנחנו יכולים לחשב את זה בפשטות. אז בואו נראה. בואו נעשה את החישוב של החלק הראשון של השאלה. אז באמת אנחנו מחפשים את המסה, והחלק הראשון, החישוב, הוא M שווה W חלקי G. העברנו אגפים בנוסחה, כי אנחנו רוצים למצוא את M, אז הפעם אנחנו נחלק את W ב-G, ונכתוב 9,800 חלקי 9.8, כמה נקבל M? 1,000 קילוגרם. סימן שהמסה של הסלע היא 1,000 קילוגרם. יפה, סיימנו עם חלק ראשון. סיימנו עם החלק הראשון. עכשיו בואו נראה. מה שואלים אותנו בחלק השני? מה יהיה משקלו בשבתאי? אז דבר ראשון, זה החלק השני של השאלה שחשוב לנו לזכור. דבר שני, יש לנו את שבתאי. מה אומר לנו המילה שבתאי? G בשבתאי. מה G בשבתאי? 10.44. אז אנחנו טוב. G של שבתאי הוא 10.44. מה עוד יש לנו? יש לנו את המסה. המסה אנחנו מצאנו אותה. יש לנו G ויש לנו מסה. אז אנחנו יכולים למצוא את המשקל בקלות. כי אנחנו יודעים שהנוסחה, אנחנו מחפשים את המשקל, ואנחנו יודעים שהנוסחה היא W שווה M כפול G. מה שנשאר לנו זה להציב, כי המסה נשארת תמיד גבוהה. נכון? אז אנחנו נציב. W שווה 1,000 כפול 10.44, שזה ה-G של שבתאי. והתשובה תהיה W שווה 10,440 מה ניוטון. והN הזאת מאוד מאוד חשובה להוסיף אותה. כי על ה-N הזאת יכולים להוריד המון נקודות.
אז היחידות מידה הן מאוד מאוד חשובות פה. אז ראינו בשאלה הזאת שיש לנו שתי חלקים. קודם כל אנחנו קוראים את השאלה טוב טוב, רואים אם יש חלק ראשון וחלק שני לשאלה, ומסתכלים על מילות המפתח. מילה מפתח לדוגמה זה משקל שמתייחסת ל-W, מילה שנייה היא מסה שמתייחסת ל-M, ויש לנו עוד מילה נוספת, תאוצת כובד, כוח המשיכה או G, שמתייחס לכוח המשיכה של הכוכב, בעצם ל-G. אז צריך לשים לב טוב טוב. אנחנו רואים שהשאלה היא לא מסובכת, השתמשנו באותה נוסחה, אין כאן נוסחאות שונות, הכללים הם פשוטים, רק צריך להבין את השאלה. אוקיי, אז זהו כל השאלות לבינתיים. עברנו על כל החומר. כמובן שאם יש עוד שאלות אפשר לשלוח לי בוואטסאפ, אני אשמח לנסות לענות עליהם. זה בגדול כל החומר למבחן. הייתי רוצה לעבור דברים לקראת המבחן שראיתי שחשובים לעבור עליהם. אז לקראת המבחן תמיד לקרוא את השאלה ולזהות כמה חלקים יש לשאלה. תראו אם יש חלק ראשון, אם יש חלק שני, איך השאלה מורכבת, לזהות מילות מפתח בשאלה. אוקיי, לזהות את המילות מפתח, מסה מתייחסת ל-M, W מתייחס למשקל וכן הלאה. להקפיד על כתיבת יחידות מידה. במסה אנחנו נכתוב קילוגרם, ב-W אנחנו נכתוב ניוטון, וב-G, בכוח כבידה, אנחנו נכתוב ניוטון חלקי קילוגרם. אוקיי? לכתוב נתונים מהשאלה, לא להתקמצן במילים, לא להתקמצן לי לכתוב את הנתונים. כל נתון שאנחנו רואים אנחנו כותבים בכתב ברור. בבקשה לכתוב בכתב ברור, להתאמץ עוד קצת, עוד כמה שניות, לכתוב M שווה נגיד 10 קילוגרם, W שווה 900 ניוטון וכן הלאה. לכתוב את הנתונים מהשאלה, זה רק יעזור לכם וזה רק ירים לכם את הנקודות במבחן. הגעתם לתשובה סופית, לסמן את התשובה הסופית או במלבן או בקו או במרקר, לשים עליה, שמי שבודק את המבחן יזהה שזאת היא התשובה הסופית. זה מראה על רצינות וזה גם עוזר לבוחן לבדוק, ולפעמים אפילו גם לעלות חצי נקודה או נקודה. לפעמים אם חושבים על זה, רואים מבחן מסודר, אז זה עוזר בניקוד, כן? והכי חשוב לקרוא את הפסקה שמסבירה מה לעשות בשאלה. הרבה פעמים אני רואה תלמידים שבאים לא קוראים בכלל מה צריך לעשות, מתחילים לענות אבל לא קראו בכלל. לפעמים צריך לעשות קווים, והוא במקום להתחיל למתוח קווים ממקום למקום מתחיל לכתוב לי הסברים. למה אתה לא קורא את מה שרשום מעל השאלה? תקרוא את הפסקה שמסבירה מה לעשות. אז זהו, אתם יכולים לעשות לכם סטופ בסרטון על כל מקום שראינו, להעתיק מהסרטון כמובן לדף עבודה או למחברת, לראות. אני מקווה שהסרטון הזה היה מובן ומוסבר לכולם, ותודה רבה על ההקשבה שלכם. אני מקווה שכרגע אתם מוכנים למבחן ומרגישים מוכנים, ושיהיה בהצלחה, ותודה רבה על ההקשבה.